סיימתי לבדוק את כל המבחנים. סוף טוב, הכל טוב! סיימנו את השנה! סוף טוב, הכל טוב! סוף טוב, הכל טוב. איזה שנה הייתה לנו? סוף טוב, הכל טוב! סוף טוב, הכל טוב, ג'אב. סוף טוב, הכל טוב! יום אחרון לימדים, סוף טוב, הכל טוב! סיימנו את השנה. סוף טוב, הכל טוב! סיימנו את הסוגיה. סוף טוב, הכל טוב. סיימתי ללמד היום. סוף טוב, הכל טוב! וואו, נגמרה השנה. סוף טוב, הכל טוב! למה כולם אומרים את זה? השנה הייתה קשה. תראי, גם הפרשה השבת מאכילה בסוף השנה של בני ישראל במדבר. ורק עכשיו, אחרי שנה מלאה ואירועים, עם ישראל מתפנה להקים מחנה מסודר וסוף סוף לנוח. זו הייתה שנה מורכבת לבני ישראל עם המון אירועים כמו יציאת מצרים וחטא העגל. ועכשיו המצב טוב ורגוע. אני חושבת שאני מבינה, גם אם הייתה שנה מורכבת, גם אם היה עליות וירידות, מסיימים בחיוך כי... סוף טוב, הכל טוב! שבת שלום וחופש נעים לכולם!